שלום לכם וצהריים טובים, ברוכים הבאים לשלוש ברשת. מיד נביא לכם את מיטב הציוצים והרשומות מהרשתות החברתיות, אבל קודם כל, עדכון חדשות קצר. תחילה לפרשייה הביטחונית החמורה שהותרה היום לפרסום, שב"כ והמשטרה חקרו בחודשים האחרונים מעל 20 אזרחים ישראלים בהם יוצאי תעשיות ביטחוניות בחשד לביצוע עבירות נגד ביטחון המדינה. עם הפרטים כתבנו הצבאי קובי פינקלר, שלום קובי. שלום ואחר הצהריים טובים. במהלך חודשים אחרונים, במהלך חקירה משותפת גם של השב"כ וגם של המשטרה, מסתבר שנעצרו מעל 20 אזרחים ישראלים, חלקם גם יוצאי התעשיות הביטחוניות, החשד כלפיהם ביצוע עבירות נגד ביטחון המדינה, עבירות על חוק הפיקוח על ייצוא ביטחוני, גם עבירות על בנת הון וכן עבירות כלכליות נוספות. במסגרת החקירה בשב"כ, וזה הדבר החמור, עולה כי החשודים עסקו בפיתוח, איסור, ביצוע ניסויים ומכירת טילים משוטטים חמושים עבור מדינה באסיה שאנחנו לא יכולים לפרט את שמה, שלא קדים, וזה מראה עד כמה גם הישראלים שותפים לעבירות נגד ביטחון המדינה. קובי, תודה רבה לך על העדכון הזה. עכשיו לענייני הקורונה ולמחאת הסוחרים, קניונים בבת ים, פתח תקווה, כרמיאל ועוד ערים פתחו הבוקר את שעריהם בניגוד לתקנות הקורונה. הנהלת קניון בת ים למשל הודיעה כי הקניון מוגן מקורונה וכל העובדים שבו מחוסנים והחנויות פועלות בהתאם לתו הסגול. במקביל, המשטרה ביצעה פעולות אכיפה ועדיין מבצעת נגד החנויות שנפתחו. שוטרים מזהירים את עובדי החנויות שלא יפתחו את העסקים בניגוד לחוק. שר הביטחון בני גנץ קרא לכנס את קבינט הקורונה עוד היום, זאת במטרה לאשר את הפעלת התו הירוק כבר בשבוע הבא במתווה התחסנת נכנסת. גנץ טען כי המשק נמצא בקריסה וכי נתניהו נמנע מלכנס את הדיון מסיבה שאינה ברורה. מוקדם יותר היום, פורום ראשי המסחר בישראל שלחו מכתב התראה לשר לביטחון הפנים ולמפכ"ל המשטרה, ובו הם מאיימים לעתור לבגץ בגין אכיפה בררנית. במכתב נטען כי בהתקהלויות המוניות אחרות שהתקיימו לאחרונה, בהן הלוויות, לא בוצע אכיפה דומה. ועוד בענייני הקורונה, נמשכת הירידה במספר החיוביים לנגיף, חדשות טובות. משרד הבריאות פרסם הבוקר כי 5,540 ישראלים הובחנו אתמול כחיוביים. שיעור הבדיקות החיוביות יורד גם כן ועומד על 7% ומחצה. מספר החולים הקשים עומד על 1,027 בני אדם. שר הבריאות יולי אדלשטיין התקן הבוקר כי יותר מ3.5 מיליון בני אדם כבר התחסנו בישראל נגד נגיף הקורונה, מהם יותר מ2 מיליון קיבלו גם את המנה השנייה והם זכאים לתעודת מתחסן. עוד הוסיף שר הבריאות כי יש כוונה לתמרץ את המתחסנים באמצעות התו הירוק. ואנחנו עם תחזית מזג האוויר לקראת סיום. החלק הזה, הערב והלילה, יהיה בעיר המעונן חלקית, בצפון הנגב, במישור החוף ובשפלה, צפויות הגבלות רעות. מחר תורגש התקררות קלה, בשבת ללא שינוי ניכר, וביום ראשון תורגש עלייה ניכרת במידות החום החזויות. ואני מזכיר, אנחנו באמצע חודש פברואר. עד כאן עדכון החדשות. לפני שנמשיך, נספר לכם שהערב ב-8 בסיפור המרכזי, הלל ביטון רוזן, כתבנו, חושף פרטים חדשים בפרשת ליעד בן ארי. ועכשיו, שלוש ברשת. שוב שלום לכם, אנחנו בשלוש ברשת, ואנחנו מתחילים עם פרשיית ציוצים דיפלומטית שנולדה אמש ברשתות החברתיות. זה לא סוד שמאז שג'ו ביידן נבחר לנשיאות ארצות הברית, הוא טרם התקשר לראש הממשלה נתניהו. יכול להיות שזה בעקבות הקרבה בין טראמפ לנתניהו, או אולי קמפיין הבחירות בישראל. לא חסרות סיבות בקיצור. ובכל זאת, יש מי שציפו שהשיחה בין מנהיגי ישראל היא ידידתה הגדולה ביותר כבר תתקיים. בין המצפים, למשל, שגריר ישראל לשעבר באום דני דנון, שפרסם בחשבון הטוויטר שלו קריאה מיידית ומסוגננת לנשיא ביידן, כותב דנון ככה: נשיא ארצות הברית, ג'ו ביידן, כבר התקשרת למנהיגים מרחבי העולם, מקנדה, מקסיקו, בריטניה, הודו, צרפת, גרמניה, יפן, אוסטרליה, קוריאה הדרומית ואפילו רוסיה. אולי הגיע הזמן להתקשר למנהיגה של ישראל, בת הברית הקרובה ביותר של ארצות הברית. ככה כותב דנון, והוא מוסיף את מספר הטלפון של לשכת ראש הממשלה. אז הציוץ של דנון צויץ מחדש יותר מ-2,000 פעמים, וזכה לכמעט 4,000 תגובות בשרשור המקורי.
רבים מהמגיבים טעו לפשר הקריאה הפומבית שנעשתה לא רק בטוויטר, אלא בעוד רשתות חברתיות. כותב דני דיין, לשעבר קונסול ישראל בניו יורק והיום מתמודד ברשימת תקווה חדשה, כשהמריבות האישיות הקטנוניות בליכוד הופכות למבוכה בינלאומית גדולה למדינת ישראל, דנון נגד נתניהו והפדיחה היא של כולנו, שחררו אותנו כבר. כן, גם שגריר ישראל לשעבר בהודו וסרילנקה, דניאל קרמון, טוען שהקריאה של דנון היא מבוכה דיפלומטית, לא פחות. כך הוא מגיב לציוץ, נראה שיש קונסנזוס מימין ומשמאל לגבי המבוכה שהציוץ הזה מביך את כולנו. פרובינציאלי, לא מכובד, לא מקדם דבר וחצי דבר. גם מעבר לחוגים הפוליטיים והדיפלומטיים, צייצני הרשת התפעלו מהציוץ. התסריטאית גלית חוגי כותבת, לכל הפעמים בעתיד שאני נעלבת מלייק, מעשנת חצי סיגריה מהמאפרה, קונה גפילטפיש בשימורים ואוכלת לבדי בעמידה בשעה לא שעה. תודה לך דני דנון שהזכרת לי ולכולם שתמיד אפשר להיות עם פחות פסון. ובנימה יותר רצינית, אהרון דיוויד מילר, פרשן CNN ולשעבר אנליסט של המזרח התיכון במחלקת המדינה האמריקנית, גם כן מגיב לדנון. אני מזכיר לכולם, שיחה מביידן תגיע, אבל הודעה ברורה כבר הועברה. נתניהו היה שיחת הטלפון השלישית של טראמפ אחרי שנבחר. אם נצטט את דורותי מהקוסם בארץ עוץ, אנחנו כבר לא בקנזס. מה שמילר למעשה טוען שהעיכוב בשיחה מביידן הוא מסר מהנשיא החדש של ארצות הברית לנתניהו, שיש שינוי כלשהו במערכת היחסים וישראל נכנסת למגרש חדש. בואו נשמע מה אמר דנון הבוקר בראיון לבועז גולן. אבל בסופו של דבר, המערכת היחסים עם ארצות הברית היא חזקה, היא אמיצה, היא אינטרסים חשובים לשני הצדדים, ואם הנשיא או הצוות שלו יבחרו להיות לעומתיים, אין לי ספק שראש הממשלה נתניהו ידע לעמוד בלחץ כמו שהוא עמד מול הנשיא אובמה, הוא המועמד המתאים ביותר לעמוד מול הלחצים האלו. כן, אז דנון גם אמר היום מעבר לזה שהוא לא ניסח את הציוץ, אבל הוא עומד מאחורי המסר שלו, ועכשיו אנחנו רוצים לומר צהריים טובים לאתרה גרמן, הכתבת הפוליטית של מקור ראשון. שלום אתרה. שלום, צהריים טובים. אז אתרה, תסבירי לנו למה ששגריר ישראל שעבר באום יצייץ קריאה שכזאת לנשיא ארצות הברית, כשברור שהיא לא תגרום לו להתקשר לנתניהו. כן, עם כל הערכתנו לשגריר באום לשעבר דני דנון, לא הוא זה שיגרום כנראה ויביא לפריצת הדרך הדיפלומטית והמדינית בין נתניהו לביידן, זה בדרגים קצת יותר גבוהים, וזה בעיקר בהחלטה מאוד מודעת של הממשל בארצות הברית, שלא לעשות זאת כי יש דברים אחרי הקלעים ועל הפרק, בטח ברקע הסכם הגרעין, ואנחנו יודעים את הלחץ של ישראל בסיפור הזה, וזה מגיע ממקומות אחרים. הציוץ הזה הוא מגיע בעיקר, ואתה אמרת את זה, וכתבו את זה רבים ואחרים, כדי להביך את נתניהו, כדי לגרום לו להרגיש את תחושת האפסיות אולי, מול המעצמה שפעם הוא היה במרחק יריקה וטלפון מסדר את הדברים, והיום צריך לחכות למושיע, דני דנון, שיבוא ויעזור. צריך להגיד שדני דנון לא התנצל, הוא לקח אחריות על הציוץ הזה, אבל הוא רק אמר שלא הוא כתב אותו. אבל למה דווקא דנון רצה להביך את נתניהו? אז זהו, יש בחירות שבוע הבא ליו"ר הליכוד העולמי. אנחנו כבר בסאגה הזאת כמה חודשים, וזה לא מגיע לידי פתרון. זאת אומרת, היה איזושהי מריבה סביב הליכוד העולמי, מי הוביל אותו? בנובמבר האחרון, לא לפני הרבה זמן, הוא נבחר לתפקיד בניגוד לרצון של נתניהו. נתניהו הלך עם מיקי זוהר בסיפור הזה, ויש שם איזושהי מתיחות פנימית. אחרי זה גם היו שם כל מיני פילוגים ופיצולים, ודנון עתר בעצם נגד ההחלטה של המפלגה להדיח אותו מהתנועה. ושבוע הבא יש בחירות שוב פעם ליו"ר הליכוד העולמי, ונתניהו, והמועמד היחיד בעצם זה דני דנון, שזה קצת מצחיק. ולכן בליכוד, בתוך בכירים, בתוך המפלגה, מעריכים שזאת הסיבה מאחורי הקלעים לציוץ המשפיל הזה. אבל אני רוצה להגיד עוד משהו. אנחנו אולי יודעים לקחת ברבון מוגבל... ממש במשפט? אז זהו, אנחנו יודעים להגיד ברבון מוגבל, לקחת מי זה דני דנון, להתייחס אליו במשבצת הנכונה שלו, ולמעמד שלו. כשאנשים בחוץ, אנשים בעולם, רואים ציוץ כזה, וכתוב בביוגרפיה שלו, רשום,
בשגריר ישראל באום שעבר, אז הם אומרים, זה מינוי של ראש הממשלה של מדינת ישראל, הוא בטוח מקורב אליו, הוא נמצא באותה המפלגה שלו, ומתייחסים לציוץ הזה ברצינות, ובעולם אתה רואה איך ציטטו את זה ב-CNN ובפוקס ניוז. אנחנו רואים, אז אין ספק שהנזק נגרם, כן. כן, ויש לזה השפעה מדינית, אתה לא מצייץ, שמצייצים דבר כזה, בטח לא בשפה העברית, אתה מצייץ את זה בתוך מדינת ישראל הקטנה שלנו, אנחנו יודעים להכיל את זה ולהתייחס לזה בסרקזם שראוי לו. כשאתה מתייחס לזה עכשיו פתאום בכל העולם, אז פתאום אנשים שואלים, רגע, איך יכול להיות? הוא לא סופרים את ראש הממשלה, אז בואו צריך להרגיע, וכמובן שזה יקרה בדרכים המקובלות, דני דנון יכול לחזור לתפקידו במלחמה ליאור הליכוד העולמי. עטרה גרמן, כתבת פוליטית מקור ראשון, תודה רבה לך. תודה רבה. טוב, אנחנו 40 ימים לבחירות, הפוליטיקאים מנסים לשנות את מפת המנדטים בראשם, ראש הממשלה נתניהו, שמחזק את קמפיין הליכוד בחברה הערבית. בואו תראו מה המהלך החדש. מצייץ ראש חטיבת החדשות ברדיו נס, מוחמד מג'דלה, מסגרת הפרופיל החדשה של קמפיין הליכוד בחברה הערבית, כולנו איתך אבו יאיר. גם יאיר נתניהו הצטרף. והנה אכן בעמוד הפייסבוק של נתניהו בערבית, מיד נראה אותו, עמוד פייסבוק שבאופן מפתיע הוא אינו חשבון מאומת, אבל כן חלק מהקמפיין של הליכוד בשפה הערבית, מזמין ראש הממשלה את המשתמשים להחליף את מסגרת הפרופיל שלהם. אז אבו יאיר, זה המיתוג, אמש בראיון לבועז גולן שלנו, סיפר נתניהו על הכוונות שלו לחברה הערבית, הוא התייחס גם לרצון למנות שר ערבי, שיוביל אולי לקירוב של הציבור הערבי למדינה, וגם סיפר על הביקור האחרון שלו בערערה. בואו נראה. ברחובות של ערערה עומדים צעירים על המדרכות, המוני צעירים וצעירות על הגגות, ואני אומר לאיש הביטחון, תעצור פה. הוא אומר, ראש הממשלה, זה לא מתוכנן, תעצור. הוא צר. אני רוצה לפתח את הדלת. ראש הממשלה, אתה לא יכול לצאת. תפתח את הדלת. אני הולך אליהם רק ל-60 שניות. ואיזה שאגות של שמחה. אבו יאיר, אבו יאיר, אבו יאיר. אתה יודע, אני אומר לך, נקבו לי דמעות בעיניים, אני לא מגזים. זה מרגש בצורה בלתי רגילה. זה שינוי, הם רוצים... אני אומר להם, תהיו חלק מהשלטון. פשוט המפלגות האלה שלא עשו בשבילכם כלום, ורק מקצינים, ורק הולכים לנרטיב הקיצוני ביותר שיש, שבעצם קורא לחיסול המדינה. תהיו אתם חלק מהמדינה, תבואו איתנו. ואני אומר לך, ההיענות היא מדהימה. ואנחנו רוצים לומר עכשיו שלום למוחמד קביה, יועץ אסטרטגי. צהריים טובים, מוחמד. שלום, שלום, צהריים טובים. טוב, נתחיל גם באיזשהו גילוי נאות. אתה גם חלק מהקמפיין של הליכוד בשפה הערבית. כן? לא. נכון, אני חלק מהקמפיין, ואני חייב להגיד שהבחירות האלה, כבר אמרתי, הן בסימן אבו יאיר, גם זה מה שיהיה בקלפיות בחברה הערבית. כן, זה הסוגיה הבולטת? זה הסוגיה הבולטת לדעתך בחברה הערבית? זה הסוגיה הבולטת, כי הרבה צעירים ואנשים מהחברה הערבית שולחים לדף של ראש הממשלה, הן הרשמי והן הדף החדש בערבית, כולנו איתך אבו יאיר, אז רצינו להחזיר להם קצת מהאהבה והתמיכה שלהם, ועשינו מסגרת את מעט הפרופיל בפייסבוק, כולנו איתך אבו יאיר. אנחנו פשוט מקשיבים לציבור הערבי ומחזירים את האהבה ואת התמיכה אליהם. אוקיי, עכשיו יש נגיד כאלה שאולי מתנגדים לכינוי החדש, חושבים שאולי פוגעני לנכס את זה לבנימין נתניהו? ממש לא, ממש לא, זה מכובד, זה בחברה הערבית שקוראים לבן אדם, אבו, הבן הבכור שלו, וזה מה שקורה, וזה לגיטימי לגמרי, אז גם, אנחנו רוצים לקרוא ראש הממשלה, אבו יאיר, והבן הבכור שלו זה יאיר, אז קוראים לו אבו יאיר, כמו בחברה הערבית, איך שפובל ונהוג ופובל. אוקיי, אז בינתיים השקתם מסגרת חדשה לתמונות הפרופיל בפייסבוק. אתה רואה את הקמפיין הזה של ראש הממשלה כבר מצליח? יש שינוי ביחס? אני אגיד לך מה, אני לא הקמפיין מה שמצליח כאן, זה מה שמצליח זה ראש הממשלה בנימין נתניהו. בנימין נתניהו הוא נתן הכי הרבה לחברה הערבית, הממשלה פשוט בנימין נתניהו היא באמת מי שעשתה והביאה הישגים לחברה הערבית, בין אם זה תוכנית 922, 15 מיליארד, 4 הסכמי שלום שהערבים, ערבי ישראל הם הראשונים שנהנו ממנו, וגם עכשיו הוא השיק תוכנית חדשה
יחד עם השר אמיר אוחנה, השר לביטחון הפנים, למלחמה בפשיעה במגזר הערבי. כן. אז ראש הממשלה מצליח להביא הישגים לחברה הערבית, והוא רוצה גם שערבי ישראל יתחילו לקחת חלק מההצלחה הזו, יהיו חלק מהשלטון, הוא הולך למנות שר ערבי, ויביאו אותם לעמדות מפתח במדינת ישראל, כי הם... אז תהיה נציגות בממשלה הבאה, אז תהיה נציגות בממשלה הבאה למגזר הערבי. ראש הממשלה כבר הצהיר, אמר את זה פעמיים, תהיה נציגות, ואני מאמין ובטוח, נכון, גם לבועז גולן אמר את זה ברעיון. נכון, נכון, ראש הממשלה כשהוא אומר מה שהוא מתכוון לעשות, הוא עשה די הרבה, עובדות בשטח מדברות. טוב, מוחמד, אנחנו נאחל שהקירוב הזה באמת יצליח. אולי אנחנו בפתחו של עידן חדש. אינשאללה. אינשאללה. מוחמד קאבי, היועץ אסטרטגי. אנחנו כבר בתוך העידן. לחלוטין. מוחמד, תודה רבה לך. תודה לכם. טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. תודה רבה ששבתם אלינו, שלוש ברשת. אנחנו לעניין הבא, מבצע החיסונים הישראלי שנמשך במלוא המרץ. בימים האחרונים התבשרנו על ירידה בשיעור המתחסנים היומי, אבל מיטב המוחות ישבו וחשבו איך משכנעים את הישראלים שטרם התחסנו להתחסן. יש את התו הירוק שייתן הטבות למתחסנים, יהיו גם קשיים שצפויים להרים על כאלו שטרם התחסנו, אבל נדמה שבעירייה אחת במרכז הארץ מצאו את הרעיון המנצח. מצייץ ישראל כהן, פרשן קול ברמה, החרדים יוצאים היום להתחסן, מיזם לילה ירוק בבני ברק לעידוד החיסונים יוצא לדרך על דת גדולי הרבנים. מיזם שאמור להוציא צי של מתחסנים למתחמי החיסונים. בשלב הראשון, חלוקת צ'ולנט למתחסנים. כן, שמעתם נכון, צ'ולנט לכל מתחסן. הערב בבני ברק, מהשעה 7 בערב ועד חצות, כותב המשתמש קפטן פוויפו את מה שכולנו אולי חושבים עכשיו בלב. אני לא מאמין שהתחסנתי בחינם. יכולתי לקבל צ'ונט. טוב, לא ראינו את הציוץ הזה, ננסה לראות את הציוץ הבא. באמת אכזבה מרה, הנה אנחנו רואים את זה עכשיו. באמת אכזבה מרה, אגב, השמועה שמקבלים גם לחמניה וקולה, ננסה לברר את זה מיד. העיתונאי יצחק פלדמן מצייץ בחשש, מחוסן שיקבל מחר צלחת פייזר, יבין שהזריקו לו בטעות צ'ונט. צודק יצחק, ממש יצטרכו להיזהר מפני טעויות גורליות שכאלה. אוקיי, אז החיסון הראשון מקבלים צ'ולנט, ומה אחר כך? מצייצת מעיין רודה מוויינט. אם בחיסון הראשון ניתנו להם צ'ולנט, האם בשני יהיה קומפוט? כנראה שרק עוד 21 ימים נדע. במודעה של עיריית בני ברק נכתב כי מטרת המבצע היא להביא לפתיחה מהירה של כלל מוסדות התורה והחינוך כמוסדות ירוקים, אבל מה יהיה עם אנשים? שואלת הצייצנית עדי רפאלוביץ', מה עם עידוד לבנות סמינר מגיל 16 ולנשים? עונה לה באכזבה הצייצנית נועה לוינגר, עושים לנו באיזה אולם, בבת אחת לכולן, כמו דור ישרים. באמת נשמע מאכזב, ננסה להבין אם יש גם תמריץ לנשים, היו עוד רבים וטובים ברשת שהתלהבו מהיוזמה מחממת הלב, אבל מי שללא ספק ניצחו, ארגון זקה עם הומור שחור אבל קולע, ככה נכתב בחשבון הרשמי של הארגון, שמחים על היוזמה של עיריית בני ברק לחלק שקיות שונט למתחסנים מחר, אנחנו כבר שנה מחלקים שקיות לאלו שלא התחסנו, רוצו להתחסן. כן, המסר עבר. ועכשיו מצטרף אלינו קיבי הס, מרכז דוברות עירייה בני ברק, מאחראים על מיזם חיסון וצ'ון. שלום קיבי. שלום וברכה. טוב, אז ראינו במתחמי חיסונים אחרים שמחלקים כוסות קפה, אבל צ'ולט זה באמת מעבר לכל דמיון. איך עלה הרעיון הזה? זהו, אז הרעיון שלנו הוא רק בראשיתו, ויהיו לנו עוד רעיונות נוספים. הרעיון בגדול הוא לא צ'ונט, הרעיון הוא לילה ירוק. לקחת את אותה היכרות חיובית שיש לכל הציבור בישראל עם תופעת הלילות הלבנים, ולהפוך את זה ללילה ייעודי לעיר ירוקה, לחיסון, לתעודת מתחסן, לתעודה ירוקה, ולהיות מקורי, להמציא את עצמנו מחדש פעם אחר פעם. אז כן, הלילה הזה זה צ'ונט, לילות אחרים יהיו הפתעות שונות, יהיו הפתעות לכל גיל ולכל מגדר. אנחנו מתכוונים להפתיע ולהיות מקוריים ויצירתיים. אז גם לגברים וגם לנשים, זה לא רק לגברים ערב החיסונים הזה. לגברים ולנשים ובכל גיל, מגיל 16 ועד 116,
בכל גיל אנחנו מתמרצים את כולם לבוא, ואנחנו מעודדים את כולם לבוא, זו יוזמה עירונית, וחשוב לציין את השיתוף פעולה מיוחד של קופות החולים, שנרתמו כולן ללא יוצא מן הכלל, גם מבחינת תקנים וכוח אדם, והיערכות לוגיסטית במרכזים עצמם, ואנחנו באמת צופים ומצפים להיענות ציבורית גדולה מאוד, היוזמה באמת צוברת הרבה הרבה עדים, ואנחנו מקווים שלא רק תצבור עדים וירטואליים, אלא תגיע לחיסונים בגרף הנתונים שלנו, ואנחנו נראה את זה, נראה את העיר יוצאת לאופק חדש, תהיה עיר בריאה, עיר ירוקה על כל המשתמע. אוקיי, אז קיבי, אנחנו רוצים לקוות שזה יעלה את שיעור המתחסנים בעיר, שכרגע הוא די נמוך, נכון? לא, שיעור המתחסנים בעיר הוא מצוין, הוא אוכל זה קרוב מאוד לממוצע הארצי. צריך לזכור שאנחנו עיר מאוד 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 כותבית, אנשים לא ממש יודעים את זה כשמדברים על בני ברק. אנחנו, בני ברק נחשבת העיר הצעירה ביותר מבין 10 הערים הגדולות בישראל, ויחד עם זאת היא העיר בשיעור הקשישים בסביבת גיל 100 הוא הגבוה ביותר. אז כך שאנחנו עיר מאוד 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 כותבית, אנחנו מצד אחד בגל החיסונים הראשון של 60 פלוס, אנחנו עם קאדר מתחסנים מאוד מסוים, ואחרי זה בגילאים הנמוכים אנחנו הרבה יותר רחבים, כי אנחנו בסך הכל עיר צעירה. צריך לזכור שעיר שהייתה בירת התחלואה, היא גם כמובן בירת המחוסנים, המחוסנים הטבעיים, בירת המחלימים. כך שבשקלול מחוסנים ומתחסנים, כפי שמופיע בנתוני משרד הבריאות, אנחנו נמצאים ממש שווים לממוצע. טוב, קיבי, אז אני רק אגיד לך לסיום, כל הכבוד על המבצע הזה, באמת רעיון מקורי, ושיהיה לכם המון בהצלחה הערב. תודה, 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 ואגב, אתה מוזמן לטעימות, כמו כולם. תודה רבה. אוקיי, אז אנחנו נשמח בהמשך לשמוע גם, אולי יצליחו ליישם אותו בערים נוספות את המבצע הזה. עד כאן שלוש ברשת, מיד אחרינו, דש מהשומרון עם יפעת אריאלי. המשך צפייה, מענה.